מי משוגלם? חברים, 80% מהאוכלוסייה משוגלמים, שעון הגוף שלהם אינו מכוון לבוקר. הסיבה שכל בני האדם חולים זה בגלל שהם משוגלמים. אלה שמדוכאים, סביר להניח משוגלמים. אלה עם הכאבים האלה והאחרים, משוגלמים. אנשים מסתובבים מדי יום בלי להבין למה כואב להם ולמה מציק להם ולמה לא הולך להם שום דבר. כל אלה שיכנסו למשוואה אחת בהבנה שהם משוגלמים, שזה לא נשלט, והמטרה העיקרית שלנו לעזור לאנשים להביא את עצמם לידי ריפוי, להביא את האנשים לכדי הבנה שהחיים שלנו אמורים להיות טובים. מי משוגלם? חברים, 80% מהאוכלוסייה משוגלמים, שעון הגוף שלהם אינו מכוון לבוקר. הסיבה שכל בני האדם חולים זה בגלל שהם משוגלמים. אלה שמדוכאים, סביר להניח משוגלמים. אלה עם הכאבים האלה והאחרים, משוגלמים. אנשים מסתובבים מדי יום בלי להבין למה כואב להם ולמה מציק להם ולמה לא הולך להם שום דבר. כל אלה שיכנסו למשוואה אחת בהבנה שהם משוגלמים, שזה לא נשלט, והמטרה העיקרית שלנו לעזור לאנשים להביא את עצמם לידי ריפוי, להביא את האנשים לכדי הבנה שהחיים שלנו אמורים להיות טובים.